שלום לך, מר לפיד. ערב טוב גם לך. אדוני, למה אתה מוכן לשבת עם יהדות התורה ולא עם ש"ס? בוא אני אשאל אותך שאלה. בבקשה. האם אתה היית מוכן שאחותך תתחתן עם בבון? מה זה קשור? לא קשור, רק רציתי לדעת. עכשיו לעצם העניין. זה נכון שפסלתי את ש"ס, אבל לא בגלל מה שאתה חושב שאני חושב. מה אני חושב שאתה חושב? מה אתה חושב שאני חושב שאתה חושב? מה אתה חושב שאני חושב שאתה חושב שאני חושב? אני חושב שאתה חושב שאני חושב שש"ס זה מפלגה של פרנקים פרימיטיביים שלא יודעים להבדיל בין אגם הברבורים לבין נוד של גמל עיוור. וזה באמת מה שאתה חושב? כן, בוודאי, אבל לא רק בגלל זה, אני פסלתי אותה. אז למה פסלת אותה? כי ש"ס זו מפלגה חרדית שלא תורמת כלום למדינה, ולא עושה צבא, וחיה על חשבון הציבור של מעמד הביניים. אבל גם תומכי יהדות התורה לא משרתים בצבא ומקבלים תמיכה מהמדינה, ואם כבר אנחנו מדברים על זה, אדוני, אז רוב תומכי ש"ס דווקא כן משרתים בצבא. אבט, אני פסלתי את ש"ס בגלל מכלול של סיבות שקשורות למכלול אחר של סיבות. אתה יכול להגיד לנו מה הם? מה, המכלול של הסיבות? כן. איזה מכלול של סיבות? המכלול הראשון או המכלול השני שקשור למכלול הראשון ההתחלתי? מר לפיד, מר לפיד, אני מבין שאתה לא רוצה לענות על השאלה שלי. אוקיי, אז אני אגיד לך. נו, אז תגיד לי. אני פסלתי את ש"ס בגלל, רק בגלל שהם רזים מדי. מה זה? הם רזים. בגלל זה שכל המפלגות כולם נראים כמו קונטיינרים, חביות. ראית את פריצקי? הוא ואני זה כמו הר מירון והר תבור, אבל בש"ס כולם רזים. אני שונא אנשים רזים. הייתי שם את כל הרזים על משאיות ומחזיר אותם למדינות ערב שמהם הם באו. באמת, מר לפיד, בגלל זה פסלת אותם? לא משכנע. ממש לא. לא עבד, אה? לא. טוב, אז אני לא סובל אותם בגלל שהם פרנקים. טוב לך, דיברתי רבות, תשאלו אותי, שינוי. שיט, נפל, תקראו לי יאיר.